בת 15, נס ציונה. טוב, אז אני זוכרת איפה זה קרה, זה היה במקושרים, עוד לא היה פייסבוק, זה היה שהיינו במקושרים, פתאום הוא שולח לי, היי בובה בא לפה, הרבה רוצה להזדיין, ואני כולי, מה, כאילו, החתיך הזה מדבר אליי, ואז כאילו, אני כולי כזה, טוב, בסדר, אני שולחת לו, בוא נפגש, כאילו, עזרתי אומץ, ואז היינו בדבר הזה שם, איך קוראים לזה? נו, נפגשנו על ספסל. אני לא אשכח איזה ספסל זה היה. זה היה ספסל או עם הזה שם. וכאילו... אז הוא כאילו פתרות ירק עליי. ואני חיקקתי את זה. אז זאת בעצם הייתה הנשיקה הראשונה שלי, לא שלו, שלי. ואז פשוט כאילו, הוא השכיב אותי על הספסל, הוריד לי את החולצה והתנשקנו, ואז ישנתי אצלו. 7 פעמים אני זוכרת את זה. כן, אני כבר לא בתולה. ואז נכנסתי להיריון. ואז הייתי במסיבה, הייתי בחודש התשיעי בדיוק. ופתאום אני רואה אותו במסיבה, כאילו עושה ככה למישהי. ואני כולי, מה אתה מפגר? מה אתה נוגע בה? ולא... ואיזה ילדים! ולא דירה בבית חולים. והילד שלי מת, וזהו. זה הכל, ועכשיו אנחנו חיים באושר ואושר. שבוע הבא חתונה, תראו את הבת! אני מקווה שאף אחד לא הצליח להפריד בינינו יותר. וקיבלתי שרשרת זהב עם השם שלי כמו שתמיד רציתי. ולא פרפרים יצאו מליבי, פילים יצאו מליבי, פילים.